ככה משנים תדר בין השלט שקע IR. תואר ראשון אתה רואה שהוא מבב פעם אחת. הוא על התדר דיפולט. לשנות את זה לתדר הבא, אתה הולך איך שאתה מוסיף פקודה חדשה ולוחץ 4 פעמים. אם אתה מסתכל הוא מבב פעמיים, ועכשיו כשאני לוחץ הוא מבב פעמיים. יש עוד תדר בנוסף שאתה לוחץ 5 פעמים, ואם אתה מסתכל הוא מבב 3 פעמים עכשיו. אם אתה רוצה להחזיר את זה לתדר הדיפולט, זה 3 לחיצות. תראה לו מבב פעם אחת. עכשיו חזרתי לתדר הדיפולט. אז יש לך 3 תדרים, 3 לחיצות זה מבב פעם אחת, שזה הדיפולט. 4 לחיצות זה התדר שני, שזה 2 עיבובים, והתדר שלישי זה 5 לחיצות, שזה 3 עיבובים.